איציק, חמוד, מה העניינים? טוב, אז כמו שאתה יודע, אני אייל. אנחנו הולכים לצנוח ביחד. נצטלם קצת, מה אכפת לך, אני מקווה. אני מקווה שאתה אוהב לצנוח, אני מאוד אוהב לצנוח. אנחנו נתראה באוויר, מה אתה אומר? ביי.
היי אחי. אחת שיחה חמוד. נתראה עוד מעט, אני אעלה לצנוח קצת. לא אכפת לך, נכון? ביי ביי.